באותו רגע ממש ניצת במוחו של זאב זיכרון על ספר תווים ישן ומשומש שמצא בבית סבתו, בארון. נשמע כמו רעיון מעניין, ואפילו ראיתי פעם תווים, אך לא נותר לי אלא לדמיין. איך זה פתרון לכשרעבים? אלו סתם עיגולים וקווים. וואו, תראי לי. וואו, איזה יופי, וואו. שלום, שמי יוחאי, וכתבתי ספר ילדים. אני מזמין אתכם ואתכן לצאת יחד איתנו למסע המוזיקלי בעקבות חוויותיו והרפתקאותיו של זאב. נלמד על כלים מסקרנים ונקנה לילדים ולילדות את האפשרות להתחבר למוזיקה שבפנים. אני מזמין אתכם ואתכן להצטרף ולתמוך בפרויקט. מוזמנים ומוזמנות להסתכל בתשורות, שמן הסתם רובן סובבות סביב עולם המוזיקה. אשמח שתיקחו חלק. תודה רבה.